טוב, בואו, אנחנו מתחילים כך. הפסקאות שאנחנו נעסוק בהן הן בדברים של, מדברים של הרב, שנמצאים בכל מיני מקומות. חלק מהם זה מהקבצים, חלק מהם נמצאים בעניה, חלק מהם נמצאים בהקדמה לעולת ראייה. הקדמה לעולת ראייה שעוסקת בעניין התפילה היא מחולקת לשניים. יש פסקאות מקוריות של ההקדמה הזאת, שנכתבו כחלק מספר עולת ראייה. יש הרבה מאוד פסקאות של כוחים מספר עניה. באותו זמן שהוציאו את עולת ראייה לפני עשרות בשנים, אז עניה עדיין בכלל לא היה אפילו בתכנון. אבל בכל אופן הרב ציודה, שהוא ערך את הדברים, אז הוא גם ליקט כל מיני דברים, גם כן מה שאנחנו מכירים את זה היום כספר עניה. אז בדברים שפה יש חלק משם וחלק משם, לא תמיד כתבנו מאיפה המקור של הפסקאות, בדרך כלל שיש אותיות קטנות, כמו שאתם רואים בפסקה הראשונה אצלכם, זה מופיע זה מהקבצים. ובדרך כלל שאין כלום, כן, בדרך כלל שאין כלום, זה מהקדמה לעולת ראייה, אבל לא תמיד. לכן זה כלל, אבל יש יוצאים מן הכלל. טוב. בואו נראה, אתם רואים, אנחנו גם חילקנו את זה לנושאים. אז הוא מתחיל קודם כל מהנושא הראשון. אבל לפני שאנחנו נושאים מהנושא הראשון, אני רוצה להסביר קודם כל באופן כללי מה זה תפילה. בהבנה הפשוטה, בהגדרות הפשוטות. מה זה המציאות של התפילה. נסביר קודם כל את הצד המאוד מאוד חיצוני, ואחר כך קצת ניכנס יותר לעומק העניין. נכון, אבל כשאדם מתפלל, מה אנחנו מצפים, כן, כן, מעצמנו, כשאנחנו רואים, אנחנו הולכים להתפלל. אז בדרך כלל מה שמונח לנו בראש, שיש ספר כזה שנקרא סידור, אנחנו פותחים אותו, כן, אני מתאר קודם כל את הדברים בצורה הכי הכי פשוטה. אנחנו פותחים אותו במקום של התפילה המסוימת, יכול להיות שאנחנו יודעים את זה בעל פה, כרגע זה לא הנקודה משמעותית שאנחנו רוצים להדגיש, אם זה בעל פה או מתוך הכתב, אבל בואו נצייר את הציור המצוי. אנחנו פותחים את הסידור במקום מסוים, נגיד תפילת שחרית, ואז אנחנו מתחילים לומר את המילים שכתובות בתוך הסידור. מה זה תפילה בכוונה? תפילה בכוונה, כך לכאורה, זה כשאמרתי את המילים שכתובות בסידור, וגם חשבתי על מה שאני אומר. זאת אומרת, יש מצב שאדם יגיד דברים, ואפילו לא יחשוב על מה שהוא אומר, כי הוא קורא את זה במהירות, או כי הוא מורגל בזה, או אפילו הוא קורא את זה לאט, אבל יכול להיות שהמחשבות שלו משוטטות במקומות אחרים. אבל כשאמרנו את המילים וגם חשבנו על מה שאמרנו, אז לזה אנחנו קוראים שהתפללנו בכוונה. כך לכאורה. למה אני אומר לכאורה? כי אם זה הפעולה של התפילה, אז בוא נשאל שאלה פשוטה. מה ההבדל בין זה לבין כל אדם שפותח ספר ולומד תורה? זאת אומרת, מה ההבדל? לכאורה זה בדיוק אותו דבר. מה זה פותח את הספר? אף זה פותח את הספר. מה זה קורא מילים ומשתדל לחשוב על מה שהוא מוציא מפיו? כן, כשאני אומר, משתדל לחשוב על מה שהוא מוציא מפיו, הוא כבר לשים לב מה אני מוציא ולהבין את מה שאני אומר. אז גם זה עושה בדיוק את אותו דבר. אז מה ההבדל בין מי שמתפלל לבין מי ש... למי שלא מתורה? טוב, אז תאמרו לי, מי אמר לך שצריך להיות הבדל? יכול להיות זה היינו אך, זה אותו דבר. בשניהם יש אמירת מילים מן הפה. עם צורך לחשוב על מה שאתה אומר, שזה לא יהיה מילים שנאמרות בלי מחשבה. ואז בעצם אותו דבר. היינו תפילה, היינו לימוד תורה. אז באמת זה נראה אותו דבר אם מגדירים את התפילה כמו שאמרתי. זאת אומרת, אם בהגדרה של התפילה, במשמעות המעשית שלה, איך מתפללים במובן הטכני, נקרא לזה ככה, מעשי, אם מתארים את זה כמו שאמרתי, באמת אין הבדל בין זה לבין לימוד תורה. אין הבדל משמעותי. אפשר לומר, תפילה זה לימוד תורה בפקיעות, כן, לצורך העניין. לא בעיון, כן, זמן, בסוף סך הכל 40 דקות לעבור על 60 עמודים, או תלוי איזה מהדורה של סידור אתה נמצא, אבל זה לכאורה אותו דבר. אבל כמובן, יש פה טעות בסיסית.
והטעות הבסיסית הזאת היא מאוד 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 חשוב לנו לעמוד עליה, לעמוד עליה, כדי שנבין בכלל את המציאות של התפילה מתחילת המשמעות המעשית שלה קודם כל. ההבדל בין לימוד תורה לתפילה הוא הבדל עצום, הם לא קרבו זה אל זה, נכון שבחיצוניות אפשר לתאר את זה כאילו מדובר באותה פעולה, כי כמו שאמרתי, אתה אומר מילים וחושב על המילים שאתה אמרת, אבל זה בדיוק ההבדל. גם בתפילה וגם בלימוד תורה אנחנו לא אומרים מילים, זה הטכניקה, אבל זה לא המהות, לא של לימוד תורה ולא של תפילה. ובואו נתחיל קודם כל מלימוד תורה, אחר כך נעבור לתפילה. מה אנחנו עושים כשאנחנו לומדים תורה? כשאנחנו לומדים תורה אנחנו יוצרים יצירה שבנפש שלנו היא יצירה שמתרחשת במה שנקרא שכל. כן? השכל הוא חלק מהמציאות הנפשית של האדם, וכאשר אנחנו עסוקים בלמידה, הפרי של הלמידה, התוצר של הלמידה, הוא תוצר שמתרחש בשכל. עכשיו, בטכניקה, מה אנחנו עושים? אנחנו חושבים, אנחנו אומרים מילים, אנחנו קוראים בעיניים, אנחנו שומעים מישהו שאומר לנו כל מיני תכנים, וזה מעורר לנו את התהליך השכלי. זה טכניקות שונות, איך לעורר את התהליך השכלי, כלומר, איך להיכנס לתוך התהליך השכלי. אבל בסופו של דבר, הזירה של התרחשות, נקרא לזה ככה, של לימוד תורה, היא בשכל. זה הזירה השכלית. זאת אומרת, אנחנו עסוקים בלמידה, ביצירה שכלית. זה לימוד תורה. עכשיו, לא משנה מה אנחנו לומדים. לא משנה מה אנחנו לומדים. לצורך העניין, נניח אדם לומד את פרק, הפרק בתהילים, תהילה לדוד, או שיר המעלות ממעקים קרתיך, שכן לומד את הפרק הזה, הוא יותר דרמטי. כשאדם לומד את הפרק הזה, הוא יכול לקרוא אותו, לעסוק בלימוד תורה שלו. שבסך הכל הפרק הזה, תהילים כופלמת, זה אחד מכתבי הקודש. ואנחנו יכולים להתעסק בלמידה של הפרק הזה, בדיוק כמו שיכול להתעסק בלמידה של פרק א' בספר בראשית, ופרק ד' בספר יהושע, ופרק נון בספר ישעיהו, אני יכול להתעסק בפרק קוף למד בספר תהילים, וללמוד אותו, ולהבין מה כתוב שם, ומה פשר הביטויים, ומה פשר הכפילויות, ומה הרעיון של הפרק הזה, וזה עומד בכאורה בסתירה לרעיון אחר, בפרק אחר, או למה שאני מבין מבחינה מוסרית, או מבחינה רוחנית, או מבחינה אמונית, או מה שלא יהיה, כמו לימוד תורה לכותב על העניין. כשאני התעסקתי באופן הזה, בפרק הזה בתהילים, אני ממש לא התפללתי. התעסקתי משהו אחר, למדתי תורה. עכשיו בואו נעבור למה קורה כשאנחנו מתפללים. כשאנחנו מתפללים אנחנו נמצאים בזירה נפשית אחרת לחלוטין. אנחנו לא נמצאים בזירת השכל, אנחנו נמצאים בזירת הרצון. הרצון, או שקראם כל זה מתעורר, הוא הדבר שתנועה שנמצאת בנפש שלנו, שמבטאת בקשה של דבר מסוים, השתוקקות למשהו מסוים. כן? שם נמצאת, זה התוכן של התנועות האלו של הרצון. מה אני עושה כשאני מתפלל? ובואו ניקח את עיקר התפילה, להגדיר שהכל התפילה זה מציאות אחת, איפה אנחנו נראה שלא כל מה שכתוב בתוך מה שנקרא סידור תפילה הוא תפילה. יש דברים שונים, אנחנו תכף נעבור באופן כללי, אבל אני רוצה קודם כל שנדבר על העיקר של מה שאנחנו קוראים בתפילה. עיקר התפילה, נתייחס לתפילת 18, שהיא ודאי מוגדרת כתפילה. ניקח את העיקר שבה, שזה הברכות האמצעיות, 13 ברכות, נסביר קצת את המבנה הכללי של התכף, אבל מה אנחנו עושים בברכות האלה? ברכות האלה אנחנו מבקשים, זה מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, זה עיקר העניין של התפילה, הבקשה, או בעצם, אם היא קצת יותר נפשית את זה, מה הפשר של בקשה? הפשר של בקשה, אנחנו מביעים את הרצון שלנו. כן? בקשה זה הבעת הרצון. כשאנחנו מבקשים ממישהו, אנחנו רוצים גם שפונים למישהו שיכול להגשים את הרצונות שלנו, יכול לממש את הרצונות שלנו, אבל זה המשמעות שאנחנו מתפללים, כן? בוא נדמיין את זה בצורה אחרת. בוא נניח ש יש מישהו שאתה יודע שהוא יכול להשפיע על דבר שאתה מאוד מעוניין בו. כן, אתה רוצה לקבל איזשהו אישור בנייה. בסדר? לצורך העניין, אתה הולך
פקיד שנמצא בעירייה, שזה תלוי בהחלטה שלו. יכול להחליט, כן, עכשיו יש דברים שהוא מוגבל, זה לא תלוי בהחלטה שלו. שהוא כפוף לכללים וחוקים, יש דברים שהוא יכול לקבוע. יש לו סמכויות לקבוע, להפעיל את השיקול דעת שלו ולהחליט אם הוא מעוניין או לא. טוב, עכשיו מה אתה עושה כשאתה הולך לפקיד הזה? אתה עסוק במה? אתה לא עסוק בלמלמל לפניו טקסטים, נכון? אתה לא אומר, כבוד הפקיד, אני אקריא בפניך כמה מילים ואני מצפה שאתה תגיב בהתאם, נכון? אתה לא עושה דבר כזה. מה אתה עושה? אתה מבקש ממנו פשוט. זאת אומרת, אתה מבין שהדבר שאתה מעוניין בו, תלוי בו, ולכן אתה מבקש, זה מה שאתה עושה, את הדבר הכי טבעי שאדם עושה בהקשר הזה. כשאתה רוצה את המכונית במוצאי שבת, תנקש אותו מאבא שלך. מה אתה עושה? אתה לא מצהיר הצהרות, אתה לא קורא טקסטים וכו', אתה פשוט מבקש, אתה אפילו מתחנן על נפשך, נכון? מכונית, שעת המכונית. עד שהוא נענה, בסוף הוא נכנע, יכול להיות. יכול להיות שלא, אני לא יודע מה מערכת היחסים שלך איתו. אבל זה מה שאתה עושה. אתה מסכים איתי שזירה אחרת לחלוטין מאשר ללמוד? זה שונה לגמרי. לא קרב זה לזה. כמו שאמרתי, אולי זה נראה דומה חיצוני, בשניהם אתה אומר מילים, בשניהם יכול להיות אפילו אתה פותח איזשהו ספר, שכתובות בו המילים שאתה אומר, אבל אתה עושה פעולה אחרת לחלוטין. לחלוטין. זה הזירה של התפילה. כלומר, התפילה היא בעצם מצב שבו האדם עומד לפני השם, ופשוט מבקש. זה העניין של זה. פשוט לבקש. לבקש, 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 כן. עכשיו, אנחנו מבינים לבד, ותכף ניכנס לתנאים של התפילה, שאם אדם לא הגיע לעמדה של בקשה, עמדה נפשית של בקשה, הוא מדבר בהמשך מה התנאים להיות במצב נפשי כזה, אז בעצם לא התפללתי. לא התפללתי. במקרה הטוב קראת טקסטים שכתובים באיזשהו ספר, וחשבת על מה שקראת. זאת אומרת, מה שאני רוצה להוציא, שהמורגל לומר שתפילה טובה זה, כשאמרת את המילים וחשבת עליהם, זה אומר שהתפללת בכוונה. וכשאמרת את המילים ולא חשבת עליהם, אז זה אומר שלא התפללת בכוונה, או לא חשבת, איך לא תגדיר את זה, אז אנחנו אומרים שזה לא נכון. גם אם אמרת את המילים וחשבת עליהם, יכול להיות מאוד שלא התפללת. זה נכון שהדבר הבסיסי ביותר שצריך זה כשאדם אומר את המילים, הוא גם יהיה בתוך האמירה שלו. אבל הוא לא צריך להיות רק בתוך האמירה שלו במובן של השכל, של לחשוב על מה שהוא אומר. הוא צריך להיות בתוך האמירה שלו במובן של הרצון. הייתי אומר, יותר מדויק, הוא צריך לרצות ומתוך זה הוא אומר. הוא צריך לרצות ומתוך זה הוא אומר. זה המציאות של נקרא תפילה. זה, המצב הזה, זה המציאות של נקרא תפילה. אנחנו נכנס יותר, אולי היום אפילו, קצת יותר להסביר מה התנאים לזה שבכלל דבר כזה יקרה. אבל לפני כן בואו נעבור קצת על הסידור, ואני אסביר למה אמרתי שלא כל מה שכתוב שם זה תפילה. טוב. אז לא רק התכוונתי שההסכמות לסידור זה לא תפילה, אלא גם מה שקוראים לזה תפילה זה לא תמיד תפילה. בואו נתחיל. ברכות השחר לדוגמה, זה לא תפילה. ברכות השחר זה ברכות השבר. טוב, להבין מה זה ברכות, או מה המהות של הברכות, מה עניין הברכות, אבל זה לא תפילה. אנחנו דוגמה, מי שרואה את הים הגדול, אחד ל-30 יום, מברך ברוך שעשה את הים הגדול. אתם מסכימים איתי, זה לא תפילה, זה ברכת השבר. אז גם כשאדם קם בבוקר ואומר, ברוך אתה השם על כל מלך העולם, הנותן לסחבי בינה להבחין בין יום ולילה, הוא לא התפלל, שום תפילה. הוא שיבר את השם. ועל תופעת טבע הזאת, שהקדוש ברוך הוא נתן לסחבי בינה להבחין בין יום ולילה. כן. ברכות זה מימד הרגש? גם ברכות זה סוג של עבודת הלב, כן? אבל היא לא עבודת הלב כמו תפילה, היא סוג אחר. סוג אחר. יש בצד יותר שכלי. יש בצד יותר שכלי, אם כי יש בה גם ביטויים של הרגשות, אבל זה הרגשות אחרות מאשר התפילה. זה לא הבקשה, כן? שזה הליבה של התפילה.
בואו נעבור הלאה. אחרי ברכות השחר, יש אי רצון. כשיש אי רצון, יש אי רצון גם בתוך ברכות השחר. יש, גם בברכות התורה, יש וערב נא השם אלוקינו. כן, נכון? וערב נא השם אלוקינו, זו תפילה. אשר כי שם נמצא וציוונו לעסוק בדברי תורה, זה ברכת הנצחות. אשר בחר בנו מכל היום נתן לתורתו, זה ברכת השבח. וערב נא השם אלוקינו, זה ברכה. אנחנו מסיימים שם, אמנה תורה לעמו ישראל, אבל זה בקשה. היא בתוך ברכה. זה תפילה. זה דומה, זה דומה לתפילות של, שבתוך, זה לבקשות שבתוך תפילת ה-18, שהן בעצם בקשות שנמצאות בתוך מהלך של ברכה. אבל, הליבה שם זה הבקשה. עכשיו, זה כלל, תמיד שאתם תראו יהיה רצונים, תראו, זה תפילה. זה לא תפילת עמידה, זה לא התפילה. כן, תפילה שאנחנו עושים עד שמגיעים אליה, אנחנו צריכים הרבה הכנות. בוא נעבור אחר כך, לדוגמה, כן. אבל גם בתפילת 18, נגיד, ברכה הלווית, כן. תכון לדעת, אז זה כן בקשה, לא? או נגיד בני ירושלים. גם בני ירושלים. אז יש בקשה, אבל בסוף יש את הברוך אתה, שזה סוג של כמו הברכה. זה בקשה שנמצאת בתוך מטבע הברכה. עכשיו, למה חכמים? נכון. אבל זה העיקר של זה, זה בקשה. המהות של זה, זה בקשה. אפשר להגיד שגם הציון עובדה בני ירושלים, זה גם תפילה, כי אתה מברך על מה שקיים, ואתה גם... אתה נכנס סוגיה שהיא מאוד משוכללת יחסית איפה שאנחנו נמצאים. בעצם השאלה היא למה חז"ל, למה שכנסת הגדולה, תקנו את הבקשות האלו בתוך מטבע של ברכה. כן, בסדר, זו שאלה. עכשיו, בשביל לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים להיות מונחים טוב מה זה תפילה, כן, ומה זה ברכה, ואם יש אפשרות לשלב בין שניים האלה. מה אנחנו מרוויחים מהשילוב הזה? למה זה הדרך הנכונה להביע את הבקשה? טוב, אבל זה כבר סוגיות מאוד מתקדמות, להבין יותר את העניינים האלה. אני יכול להגיד שאם זה ביחד עם זה, אז יכול להיות שזה אומר שגם הברכה זה תפילה. כלומר, זה גם סוג של בקשה. אין לי בעיה, אתה כבר אומר פתרון לשאלה. אני רק מציג עם איזה שאלה אתה מתמודד. אתה מתמודד עם השאלה אחרי שאנחנו מבינים שיש מושג שנקרא תפילה, ויש מושג שנקרא ברכה, ואנחנו מבינים את השוני ביניהם. זאת אומרת, יש מקום לראות גם איזשהו משהו מאחד שיש ביניהם, שהם מתחברים לדבר אחד. יכול להיות שמשהו אומר, זה נכון, לא שואל את זה. רק אני אומר שזו סוגיה מאוד מתקדמת יחסית לפה שאנחנו נמצאים עכשיו. בואו נתקדם יותר. תיקחו לדוגמה את מה שאנחנו קוראים לזה פרשת העקדה. כן? פרשת העקדה... יש בה בקשה, ברור, שיש בה בקשה, זכור לנו עבד הקדמונים, אבל ישראל ישראל עבדיך וכולו, ואחר כך אנחנו מבקשים אחרי כן, ומביאים כל מיני פסוקים שאנחנו אומרים אותם בצורה של בקשה, כן, אבל היא נמצאת בהקשר כללי, כן, של תפילה. ומה העניין להזכיר את העקדה? בסדר, זו עוד שאלה. מה העניין לקרוא שם את הפסוקים האלה? אבל היא נמצאת בהקשר כללי של, הייתי אומר, סוג של תפילה. אותו דבר גם כן, לעולם יעדה מראה שמיים בסתר כבגלוי וכו'. זה לא הכל. יש שם גם כן, איך אומרים, דברי התעוררות, דברי כיבושים. יש שם גם בקשה. אחר כך נעבור, נניח, לפרשת התמיד, פרשת הקטורת וכו' וכו'. צריך לדעת. כל מה שאנחנו מזכירים את העניין של הקורבנות, זה כבר לא תפילה. יש אי רצונים. כן, אנחנו אומרים אי רצון וחוש, בלב דם. ואז נוריד את הפרשה. שפרשת התמיד, יש נוסח אשכנז ששם לפני כל הזכרה של איזשהו קורבן, אז אומרים אי רצון, ואז מזכירים את הקורבן. עיקר העניין שם זה לימוד תורה בכלל. ולמה לומדים את הלימוד תורה הזה? ודרך אגב, זה לימוד תורה, אם תשימו לב, שהוא מתחיל מפסוקים, עובר לתנאים, ברייתא, נכון, אחר כך עובר לאביי, עבר מסדר סבבך, עובר לאמוראים, ואחר כך חוזר, זה דברי תנאים, זה איזה מקומן, ואחר כך ברייתא דרבי ישמעאל. בעצם אנחנו עוסקים בענייני תורה שבעל פה. זה לימוד תורה. זה ממש לימוד תורה. זה לא תפילה, נכון? זה מתנענעים, זה לא לימוד תורה. זה תפילה. סליחה, זה לא תפילה, זה לימוד תורה. זה לא תפילה, זה לימוד תורה.
עכשיו, למה תקנו לנו ללמוד את הלימוד תורה הזה? למה לא נלמד עכשיו פרק שני בבמה יציאה? למה ללמוד דווקא את זה? כי הוא נשאל מה פרים שפתיים. כשנחרב בית המקדש, אז יש עיקרון כזה, זה עיקרון חשוב, שכשעוסקים בפרשיות הקורבנות, זה כאילו עיקרון קורבן. זה חידוש עצום. זה גם צריך להבין אותו. כלומר, כשאתה לומד את הסוגיות של הלכות הקורבנות, נגיד, אתם יודעים משניות מסכת זבחים, או מסכת בנחות, ודאי אתם יודעים הלכות ברמב״ם, זה כמו הקרבת קורבן. חידוש עצום, קדוש ברוך הוא עשה דבר כזה. בעצם הקורבנות לא פוסקים מהעולם. הרבה לא פוסקים מהעולם, הלימוד תורה של הקורבנות זה כמו להקריב קורבן. עכשיו, למה אנחנו עושים את זה בהקשר הזה? כי אנחנו יודעים שיש קשר, כן, בין העבודה במקדש, תפילות כנגד תמידים תקנו, בין עבודת הקורבנות לבין עבודת התפילה. ולכן אנחנו לומדים תורה את הפרשיות הללו, שיש להם ערך כמו הקרבת קורבן, לפני שאנחנו מגשים לעבודת התפילה. זה דוגמה שיקולים בהקשר הזה. אחר כך מתחילים מה שנקרא פסוקת זרה. פסוקת זרה זה שבח. זה שבח, זה לא בקשה. יש פה ושם בתוך הפסוקים האלה אולי אלו בקשות, אבל בעיקר זה שבח לקדוש ברוך הוא, שבא מטרת השבחים האלה. מטרת השבחים האלה זה ליצור התרוממות של המחשבות של האדם. זה מטרת השבחים. כן, אתה אומר, הודו להשם, כאילו משמור, דיון ומתר, תחשור על מה שאתה אומר, לא, תגיד את זה. בעצם זה קריאה לכל העולם, גדל שם השם, ומתוך זה המחשבות של אדם מתרומות. עכשיו, מה ההתרוממות הזאת עוזרת? ההתרוממות הזאת יוצרת קרבה. המטרה של הכל היא להגיע עד כמה שאפשר מתוך קרבת אלוקים, כמה שיותר להיות קרובים כשאנחנו מגיעים לעיקר התפילה, שזה הבקשות. הבקשות של תפילת האמונה. כן, לא ניכנס כרגע לכל ההקשרים הפנימיים, לדוגמה, יש לנו את החטיבה שנקראת קריאת שמע וברכותיה. קריאת שמע זה לא תפילה. ממש לא. קריאת שמע זה קבלת מלכות שמיים, זה משהו אחר. קבלת מלכות שמיים זה כפשוט. זה הכוונה שאדם כן, מקבל על עצמו, זאת אומרת, מכוון את המחשבות שלו ואת הרצונות שלו לדבר שהוא המטרה של החיים. גם זה יותר בשכל מאשר ב... כן, זה גם יותר שכל. לכן קריאת שמע זה ביחד עם תלמוד תורה, נכון? שהתורה אמרה ושיננת לבניך ודיברת בם. מה בשינת אלו יכול לדבר דבר? פרשת שמה, פרשת דברים שלנו. זה בעצם סוג של לימוד תורה, אבל מה שחשוב לנו פה בדגש זה על הלב של הלימוד תורה הזה. על הלב, על הקבלה בקבוד שמה. מה? כן, זה יותר מזה, אתה לא נכנס לזה. זה קריאת שמה, קריאת שמה היא בעצם סוג של לימוד תורה שבו הלב הוא המשמעותי ביותר. גם בלימוד תורה רגיל זה נכון, אבל בלימוד תורה רגיל זה נעשה בצורה פחות גלויה. פה זה נעשה בצורה מאוד בולטת. גם ברכות קריאת שמע מחלק מהחטיבה הזאת. ואז אחרי כל ההכנות האלה אתה מגיע, יש לנו שלוש ברכות ראשונות שבתפילה זה גם עם שבח, זה כבר בתוך התפילה. כן, זאת אומרת, כל השאר זה כמו, אתה מגיע לאיזשהו... אז לאט לאט אתה מתפלא במחשבות, אתה לא עושה עוד, אז אתה מגיע כזה, אתה מגיע, אתה יודע, אתה כבר עומד לפני המלך, ואז אתה פותח בדיבור. אתה פותח בדיבור שאתה מחפש להגיע לבקשה, וגם שם אתה מתחיל בשבח, אתה כן, זמינו איזה מישהו שהוא הולך לפגישה הזאת, וכל הזמן המחשבות שלו מתמלאות, עם מי הוא הולך להיפגש, המחשבות שלו ככה מתגדלות וכו', והנה הוא הגיע לפגישה. עכשיו, כשהוא מגיע לפגישה הזאת, הדבר הראשון שהוא אומר מהפה, זה את השבח הזה. כן, בתחילה אתה אפילו מתפלל על זה שתצליח להגיד את זה. ואז, מתוך זה, אתה נכנס לבקשות האלה. בסדר, עכשיו, זה זירה, כל הזירה הזאת שתארו, גם זירת השבח, וגם קריאת שמע בדגשים האלו שאמרנו, היא זירת הלב. יש בה דגש מאוד מאוד משמעותי, על המצב הנפשי של האדם, על הלב שלך, על הרגשות שלך, על התשוקות שהולכות ומתעצמות עד שאתה מגיע למעמד הזה, עד שאתה מגיע למעמד הזה. ואז שאתה אומר, אתה חונן אדם דם, וחוננו מאיתך החוכמה, אתה נמצא במעמד הכי, הכי קרוב לבקש את הבקשה הזאת, לבקש את הבקשה הזאת. זה המשמעות של התפילה. כרגע לא נכנסנו יותר מדי, רק שנבין
שנבין בכלל על מה אנחנו מדברים, מבחינת מבחינת המציאות. כי אני יודע שבמורגל, כמו שעברנו מקודם, אנחנו מרוב הרגל שלנו להתפלל בצורה כזאת טכנית, הייתי אומר, אז מבחינתנו זה שחשבנו על המילים זה עסק אביר. זה משמעותי, לא אמרתי שלא, עשינו צעד. אבל זה עדיין להיות ממש בחוץ מבחינת התפילה. שעיקרה זה העניין הפנימי הזה של הרצון, של התשוקות, ושל ההבעה של הרצונות והתשוקות האלה. כמו שמביאים רצון ותשוקה, כן. אני לא יודע, זה בא ללמד אותי מה אני צריך לבקש, או זה בא להסביר לי איך אני אמור לבקש. אתה שואל מה אני אמרתי, או מה אנחנו עושים כשאנחנו מתפללים? או בשביל מה הסוף לסת הגדולה את כל הדברים האלה? כל זה, זה הכנת הלב, כלומר, זה הכנת המצב הנפשי, הרוחני, השכלי של האדם, להגיע למעמד הזה של עצמו. להבין מה זה תפילה? זה לא להבין, זה להביא את עצמך למצב נפשי. זה לא הזמן שאתה עסוק בשכל. כן, אתה כבר לא טוב. אני לא מדבר על השבח של הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר על שבח השם, כן. אתה מביע את השבח של השם. איזה מקרה? אתה לא עסוק, כי הבעת שבחים ודאי שמקרה. פעם נתת קומפלימנטים למישהו? נתת קומפלימנטים למישהו והרגשת קרבה אליו, נכון? אז ודאי, זה נקודה אחת, אבל זה לא הנקודה הכי משמעותית. הכי משמעותית ביחס לקדוש ברוך הוא, זה שהמחשבות שלך נהיות יותר אידיאליות, יותר מרוממות. יותר מרוממות? יותר מרוממות, הכוונה, אתה לא שקוע בבוץ של החיים הרגילים, של שטף החיים הרגיל, כי אתה יוצא משם, משתייך למחשבות יותר אידיאליות, על עוצמות ועל גבורה ועל חסד ועל כל מיני עניינים אידיאליים שקשורים לריבונו של עולם. כן, המציאות האידיאל זה לפעת השם, כן. בואי מי שזה הבעלה לעולמות, זה שיאה, יצירה ופריאה ראשית. איך זה בא לזה ביטוי? זה אני לא מבין בזה. אתה צריך לשאול מישהו שמבין. זה שכתוב בסידורים של הספרדים, תקחו סידור מהמחשב, שלא כתוב עליו כלום. בסדר? כן. ההשפעות האלה קורות כשזה רק תפילה בכוונה או לא בכוונה? זה עוד סוגיה שאנחנו נצטרך לדון בה, בסדר? אבל אנחנו דיברנו קודם כל מה זה תפילה ברמה הבסיסית שלה. זה תפילה. אתה שואל מה יהיה בדיעבד אם לא באמת התפללנו? האם בכלל יש איזה משמעות? מה יהיה אם אפילו לא כיוונו למילים? זה עוד יותר גרוע. זה אפילו, לא רק שלא התפללנו לזה, רק אמרנו לזה. האם זה משמעותי? זה אנחנו נתון בסוגיה הזאת. אבל קודם כל אני רוצה שנבין מה זה, מה זה נקרא להתפלל? עכשיו, בואו ניכנס לשאלה נוספת. מה אתם חושבים שצריך כדי שכשאדם נמצא, כשהוא רוצה להתפלל, זה יהיה באמת תפילה, כמו שתיארנו. כן? מה צריך אצל האדם להיות כדי שזה יהיה באמת תפילה? לפני הרצון, אני חושב שמה שאנחנו צריכים, אולי זה מה שאתה מתכוון, אנחנו צריכים שאדם תהיה לו קודם כל מודעות שחסר לו משהו. נכון? אדם לא יבקש משהו שלא חסר. אני לא מכיר מישהו נורמלי שמבקש משהו שלא חסר. אז הדבר הכי בסיסי, אם אנחנו מבינים שתפילה שווה בקשה, כן, או הבעת הבקשה, הבעת הבקשה, זה בעצם האפשרות של התפילה, אז אני צריך שיהיה חסר לי משהו, אם לא חסר לי משהו, כן, אז צריך קודם כל מודעות לחיסרון, להיות מודע שחסר לי, זה דבר ראשון, הכי בסיסי, אם אדם אין לו מודעות לזה שחסר לו משהו, אין מצב שהוא מבקש. גם אחרי שאדם מודע שחסר לו משהו, צריך דבר נוסף שאני קורא לו לחוש את החיסרון, או לרצות, שזה כבר משהו יותר משוכלל, לרצות בהשלמת החיסרון. זאת אומרת, אדם יכול להגיד דבר כזה, אני יודע שאני
לא כוכב כתורסל, בסדר, ויכול להיות שזה היה טוב אם באישיות שלו היה גם את הפן הזה, אבל זה לא חסר. אני לא מרגיש רצון להשלים את החיסרון הזה. לא חסר לי, זה לא הכוונה, אני כזה. אני מודע שאני לא כזה, אבל... בוא נניח אדם יאמר, אני מודע שאני לא הכי חכם, אבל זה לא חסר לי. אני מודע לזה. אני מבין ש... אבל אני לא תופס את החיסרון. זאת אומרת, אין לי תחושה של חיסרון. אז היה אפשר לומר, כאילו בדבר הראשון להכליל את זה גם איזה סוג של תחושת חיסרון. שמתוך זה אפשר לעבור לדבר השני, שהוא הרצון להשלים את החיסרון. אז יש את המודעות לחיסרון, ואחר כך תחושת חיסרון או רצון להשלים את החיסרון. אבל צריך עוד דבר שלישי. אתה צריך גם להיות בטוח שלבקש באופן של תפילה זה דרך נכונה להשלים את החיסרון. אני בכוונה מנסיך את זה ככה, אני מפרק את זה יותר, לא היום. כן, הרי אדם יכול להגיד לך ככה, בוא ניקח בריאות, בסדר? זה כולם מסכימים. אדם שיש לו חולי בגוף, הוא מודע לזה שיש לו חיסרון. הוא מאוד רוצה להשלים את החיסרון, הוא מאוד רוצה לשנות את המציאות הזאת. הוא רוצה להשלים את החיסרון. אבל אני שואל אותו, אז למה אתה לא מתפלל? אז הוא יגיד, כי אני לא חושב שלהתפלל זה דרך להשלים את החיסרון. אז אני שואל אותו, מה אתה עושה כדי להשלים את החיסרון? לא, אני הולך לרופא. אני עושה כל מיני פעילויות גופניות כדי להשלים את החיסרון. אבל מה הקשר בין זה לבין להתפלל? עכשיו, זה בעזרת שמלין, בפעם הבאה, אנחנו נכנס יותר מה יש בטיעון הזה. כן, כשאתה אומר, אני... שני הדברים הראשונים קל להבין, אבל מה הנקודה, כאילו, מה חסר לו בזה שאתה אומר לו תתפלל? מה הוא לא מבין פה? כן, זה יכניס אותנו קצת יותר לסוגיות שאנחנו, בעזרת השם, בלי נדר נעסוק בהם. בסדר? אז אנחנו עוצרים כאן.